לא היססת כשנלחמת בסיפור שלך. אני מאוד מודה לך על הדברים. אני מודה גם לך. תודה רבה. הנשיא אובמה מאתגר את הרפובליקנים. אתמול הוא הודיע על רפורמת ההגירה החדשה, ועכשיו אנחנו רוצים טיפה להרחיב על את מי היא משרתת ואיך הם יגיבו הרפובליקנים, מה הכלים שבידיהם. דוקטור רודי זומר הוא מומחה לפוליטיקה אמריקנית באוניברסיטת תל אביב, הוא נמצא איתנו באולפן בתל אביב. שלום לך דוקטור זומר. ערב טוב גברתי, שמח להיות. בכמה, תודה רבה, בכמה מהגרים הוא חושב שצריך לטפל, שארצות הברית יכולה להכיל? אובמה מבחינתו היה מכניס את כל 11 מיליון המאגרים שנמצאים כרגע באופן בלתי חוקי בארצות הברית, נותן להם את האפשרות למסלול לאזרחות, אבל בעצם הרפורמה שהוא הכריז עליה לאחרונה תכניס משהו כמו 5 מיליון מתוכם, תאפשר להם לצאת מן הצללים. מקסיקנים? הרוב המוחץ מהם הם מקסיקנים, אבל יש גם אנשים מצפון קוריאה ומהפיליפינים ומקומות אחרים. שמע, זה הומני, מבחינה הזו זה מקסים ויפה מצידו, אבל יכול להיות שהוא גם בודק מי הצביע לו בבחירות האחרונות פעמיים, כלומר בשני הסיבובים, ומגיע למסקנה שכמה שיותר מהגרים, כמה שיותר בוחרים היספנים טוב לדמוקרטים? תראי, את קופצת פה אולי לעצם העניין, כן? בהחלט יש פה עניין אלקטורלי. אף אחד מבין ה-11 מיליון האלה לא הצביע לו מהסיבה הפשוטה שהם לא אזרחים, אבל זה בהחלט נכון שהקואליציה שאובמה בונה סביבו גם ב-2008 וגם ב-2012 מתבססת במידה רבה על מהגרים. מה שהוא עושה פה הוא בעצם יוצר, אם הרפורמה הזאת באמת תצא לדרך, וכנראה זה די ברור שהיא תצא לדרך, ושהדמוקרטים יעברו את המכשולים שהרפובליקנים ינסו לשים בדרכם, אם היא תצא לדרך הוא בונה פה בעצם ברית מאוד מאוד משמעותית עם המאגרים, ובעיקר עם המאגרים הלטינוס, שמבחינה דמוגרפית הם הקבוצה שגדלה בקצב הכי מהר בארצות הברית, ברית שתחזיק מעמד בסיכוי גבוה עד 2016 וכנראה גם הרבה אחרי זה. כלומר, בסופו של דבר זה הכוח האלקטורלי שימשיך להצביע עבור המפלגה הדמוקרטית. בהחלט, לא מדובר פה רק על החמישה מיליון ש... כשתהיה להם זכות בחירה, חלק אולי כבר יכולים בסופו של דבר בבחירות הקרובות לבחור ולהצביע מרגע שארצות הברית תכיל אותם וחלק יהיו בוחרים עתידיים. העניין הוא הרבה מעבר למספר הזה של 5 מיליון, שכשלעצמו הוא מספר מאוד גדול. בעצם מדובר פה ב-11 מיליון אנשים שחיים בתוך קהילות, הם כבר נמצאים בארצות הברית, חלקם 15, 20, 25 שנה. הברית שנוצרת היא לא רק בין אותם אלה שיוצאים מן הצללים ויכולים עכשיו לא להיות מאוימים בהוצאה חזרה לארצות מוצאם, אלא בעצם בין המפלגה הדמוקרטית לבין הקהילות שמתוכם הם באים, שזה קהילות ענק, שכמובן הרבה מהם כבר יש להם זכות הצבעה, וברור שתהיה להם זכות הצבעה בבחירות הקרובות. ואז יש מדינות שבהן, מכיוון שהבחירות כבר הוכחו בעבר כבחירות שמוכרעות על חודו של כל בין המפלגות, נגיד פלורידה, אז במקומות האלה זה משמעותי ביותר. משמעותי במיוחד, כיוון שבדיוק המדינות האלה שאת מזכירה, שנקראות מדינות לשון המאזניים, כמו פלורידה, כמו אוהיו, הן מדינות שהתברכו באוכלוסיית מהגרים מאוד משמעותית. הברית הזאת שאובמה יוצר פה עכשיו תעזור לו, לא אישית, אבל למפלגה שאליה הוא משתייך בבחירות הקרובות בצורה מאוד משמעותית. עכשיו, איך יכול להיות שהם לא יכולים על פניו למנוע את זה ממנו, אם הרגע חייבו את הבחירות לקונגרס? תראי, הדיון פה הוא דיון חוקתי של בעצם עד איפה מגיעות, מה מגבלת כוחו של ראש הרשות המבצעת. מה שאובמה טוען, שבעצם אין לו באמת את היכולת לקחת עכשיו 5 מיליון או 11 מיליון מהגרים בלתי חוקיים ולהגלות אותם אל מחוץ לגבולות ארצות הברית, להחזיר אותם לארצות מוצאם. מה גם שבטח הרפובליקנים לא רוצים להצטייר כמי שהם אלה שמגלים אותם. בסופו של דבר, הם לא יכולים להיות הרעים בסיפור הזה בהכרח. לגמרי. מבחינה אסטרטגית, אובמה פה שם את המפלגה הרפובליקנית בפינה. מפלגה רפובליקנית גם ככה לא מאוד מצליחה מבחינה אלקטורלית עם מצביעים מהגרים, ועכשיו אם הם יתנגדו לעניין הזה בצורה, וזה עושה רושם שזה מה שמתכוונים לעשות, הסיכוי שהם יפסידו את המעט קולות שעוד יש להם בקרב ציבור הבוחרים הזה רק הולך ועולה. אמרת רוב רובם ממוצא היספנים, יש גם ישראלים או אחרים שיכולים להרוויח ממדיניות ההגירה הזו שלו והרפורמה? בהחלט. בעצם כל מהגר שנמצא כרגע בארצות הברית לפחות 5 שנים ויש לו ילדים שיש להם או אזרחות אמריקאית או מעמד חוקי בארצות הברית, יכול לצאת מן הצללים. הוא עוד לא מקבל, אף אחד מהמהגרים האלה עוד לא מקבל אזרחות, אבל הוא יכול להפסיק לדאוג שמחר בבוקר תגיע משטרת ההגירה ותיקח אותו אל מחוץ לגבולות המדינה. אבל מה זה אומר על אלה שעכשיו שומעים את הרפורמה ואומרים וואלה, אז הנה אני עכשיו הורס את המזוודות ונעמד על קו הגבול?
אוקיי, פה אובמה מאוד מאוד חד משמעי. אובמה, צריך לזכור, הוא עדיין מנסה להעביר חקיקה בקונגרס בעניין הזה. ולכן מה שהוא מנסה לעשות זה יוזמה שתהיה משמעותית, שתהיה אטרקטיבית הן למפלגה הדמוקרטית והן למפלגה הרפובליקנית. ולכן מרכיב אחד הוא מרכיב של 11 מיליון המהגרים הבלתי חוקיים, אבל מרכיב נוסף הוא מרכיב של אכיפת חוק משמעותית מאוד באזור הגבול, באזור הגבול עם מקסיקו, כאשר בעצם אובמה מנסה לבנות שם משהו שהוא מין מיני צבא כזה, עם כלי טייס בלתי מאוישים וכוח אדם מאוד נרחב שיאפשר לו בסופו של דבר למנוע את הכניסה של מי שמתכוון להיכנס באופן בלתי חוקי. ולכן הרפורמה הזאת דואגת למי שנמצא, נותנת לו איזושהי תקווה, אבל מקטינה את הסיכוי שיגיעו נוספים, או לפחות מנסה להקטין את הסיכוי שיגיעו נוספים באופן בלתי חוקי. אוקיי, תודה רבה לך על הדברים המעניינים, דוקטור.